באילת. הזמינו היום חופשה לכל המשפחה. באילת. באילת, באילת, לא נורמלי כמה כיף פה באילת. החיים נראים אחרת. באילת, באילת, לא נורמלי כמה כיף פה באילת. ערכים מוויקיפדיה מומחזים על ידי גרביים. ערכים מוויקיפדיה מומחזים על ידי גרביים. סבא, מתי נעשה טיול סבא נכד באילת? אף פעם. פשוט כי... יכול להיות שאני בכלל לא סבא שלך. מה? כן, הנה מצאתי. טוב, אז היום אני אספר לך על איך ניסו לפוצץ לנו את הסכם השלום עם מצרים. וגם את אילת. אני אספר לך על חסימת אגיוס דימטריוס. אלוהי, מי זה סבא שלי? אולי אני, לצערי, אבל נקווה שלא. בכל מקרה, עשיתי בדיקת סבאות, וזה בטח יגיע מתישהו באמצע הפרק. בסוף הפרק. או בסוף הפרק. טוב, אז אחרי שמנחם בגין עולה לשלטון, לא עוד קיפוח! נשיא מצרים אנואר סאדאת מגיע לביקור היסטורי בישראל, הסלאמו עליכום. איני יכול עוד... ולאחר מסע ומתן ארוך ומייגע, חותמים בגין וסאדאת על הסכמי קמפ דיוויד. הנשיא מצרים. סוף סוף יש שלום. בניגוד לאופוריה בארץ, שיחות השלום עם מצרים עוררו בצורה מיידית התנגדות וכעס רב בקרב העולם הערבי. במיוחד מכיוון סוריה ואש"ף. רב רבקום. הלו. ערפאת, אתה רואה את זה? סאדאת הזה. הנה לאבו. על אבו. אסד וערפאת ידעו כי הסכם השלום הסופי טרם נחתם, מה שמשאיר להם חלון הזדמנויות קצר להשפיע על דעת הקהל ולפוצץ את תהליך השלום. אסד, אבל מה אפשר לעשות? הם תכננו מגה פיגוע שהתרחש בערב ראש השנה העברי באילת. עכשיו על מה שאני חושב? אשכרה. ביי. אסד וערפאת רוכשים את האונייה אגיוס דימטריוס שהפליגה תחת דגל קפריסין. ב-21 לספטמבר יוצאת אגיוס דימטריוס מסוריה. היא עוברת בלבנון, שם היא מחומשת ב-45 רקטות ועוד כחצי טון של חביות חומר נפץ. ומשם יוצאת האונייה אל עבר היעד שלה, אילת, בתקופה הכי עמוסה בשנה. כאשר המטרה היא להתקרב אל קו החוף, לראות משם את הרקטות, לנטוש את הספינה שתמשיך לשוט באופן אוטומטי אל עבר חוות הנפט של אילת, ואז לפוצץ את אילת ולהביא לאסון שיכול לשנות את פני ההיסטוריה. ניסים, בוא כפרה, מצאתי צל פה, אתה מת. כבר הגיעה התשובה של הבדיקה? לא, ואתה קצת מפריע לי. גם ככה יכול להיות שזה הסיפור האחרון שאני אספר לך. טוב, אם זאת הרמה, בוא פשוט תמשיך לקרוא את הסיפור ונראה מה קורה בסוף, בסדר? טוב. למרות ששמה מופיע ברשימת חיל הים כאונייה בשירות מחבלים, ב-30 בספטמבר אגיוס דימטריוס מצליחה לחלוף במצרי טיראן ללא כל הפרעה. וזאת בגלל שהסתנוורו מהשמש. לאחר כמה רגעים, אגיוס דימטריוס מתחילה להאט ולשנות את הכיוון שלה. מה שמעורר את החשד שהאונייה והצוות שלה נמצאים במצוקה. שלחו מישהו לבדוק את הספינה שם, נראה לי הם צריכים עזרה. אז נחתת אחי אשדוד בפיקודו של סרן אבי רוטמן יצא לבדוק לשלומם של אנשי הספינה התמימה. מה קורה, ספרוס? Everything okay? ספרוס, היי. לפתע החלה האונייה לשוט לעבר אבי וצוותו כשנראה שהיא מנסה להתנגש בהם. עדים לנו כוכבי מרום. יקפה! קפריסין עלק. מבקש אישור לפתוח באש. ראשי. על אף הירי המתמשך, האונייה המשיכה להתקדם לעברם עד שלפתע פורצת רקטה מלב האונייה. אנשי האונייה הניפו דגל לבן ונכנעו. אבי רוטמן והצוות משתלטים על אגיוס דימטריוס ומעבירים אליהם לנחתת את צוות האונייה, שמורכב מ6 פלסטינים ורב חובל הודי. נראה לי זה בשבילי. קדם, סייפרוס, קדם. לאחר הפינוי, אגיוס דימטריוס הנטושה והמחומשת נסחפת ללב ים, ובאישורו של מי שהיה שר ביטחון,
תפוצצו את המיידלה. אנשי חיל הים פוצצו את האונייה והצילו את העיר אילת. מה אומר? לא עונה. אמרתי לך לא לחסוך הרב חבל עודה. סעדת הזה, הנה לאבו, אתה מבין מה היה קורה אם לא היו תופסים את האונייה? האמת שלא, אני לא כל כך מרוכז, אני כאילו פה, אבל אני לא באמת פה, סבא. לא היה הסכם שלום, ואולי גם לא היינו מכירים את אייל שני. מה קשור אייל שני? הוא טען באיזה ראיון שהוא זה שירה את הטיל שפוצץ את הספינה. אני יריתי את הטיל שפוצץ את הספינה. בכל מקרה, שלום ניצל, אילת ניצלה, וארגנו יום הוקרה מרגש לכל אנשי חיל הים שהיו מעורבים. ומה עם התוצאות? תוצאות. כן, שנייה, יש לי פה מקרה. מעטפה. רגע. יש אלוהים. טוב, כן, נכשלתי. אני סבא שלך. ממש מפתיע. טוב, סיפור יפה, נכון? יופי, לילה טוב. וואו, לא טוב לי.